אותם, או שיש אותם הרבה פחות, עד כדי כך, אבל מיוחד במובן הטוב, הכוונה היא שאנשים גם רוצים את היתרונות האלה, ושאנשים אפילו רוצים להיות אני בשביל היתרונות האלה. למה הסוף? מה? למה החלק השני? מה זאת אומרת? רוצה שיהיה בו משהו נוסף, עודף, שאין באחרים. כל אחד יש לו משהו נוסף שאין באחרים. לא, לא. שאחרים ידעו את זה, למה אתה חושב שהם צריכים, הוא צריך שהם ירצו להיות כמוך? זו כבר קינה? אני אסביר לך. תסתכלי. עובדתית, כל אחד בעולם יש בו משהו שאין באחרים. עובדתית, אין אף אחד בעולם שהוא בדיוק כמוך. בדיוק כמוך אין. אז לכאורה, את ייחודית, אבל זה לא מספק אותך. אולי את לא רוצה להרגיש ייחודית, אבל כשבן אדם רוצה להרגיש ייחודי, למה הוא רוצה להרגיש ייחודי? אתה כבר ייחודי. הוא בעצם מתכוון לומר, אני רוצה להרגיש ייחודי, פירוש הוא רוצה להרגיש שיש בי יתרון מיוחד, יתרון, ויתרון נמדד בכמות האנשים שרוצים אותו. מה זה יתרון? כשאתה רוצה אותו, אז אתה ייחודי בעיני עצמך, אז עוד פעם לא עשינו כלום. השאלה למי יש לי? למרות שאם אתה ייחודי בעיני עצמך, יכול להיות שזה אפילו מקזז את הייחודי בעיני אחרים. זאת אומרת, אתה אומר, אין בעיה, אבל אני מאוד ייחודי, כי בעיני עצמך אתה מעריך את עצמך, כמו שדיברנו קודם. אבל בגדול, בן אדם שרוצה להרגיש ייחודי, הכוונה היא הוא רוצה לחשוב שיש בו יתרונות שאין באחרים. במובן שגם שאני כבר יש בי יתרון כזה וכזה, ואני ייחודי במובן שכמו נגיד רואים חנות בלעדית, רק פה אפשר לקנות את זה, נגיד. הכוונה הוא רוצה להרגיש ייחודי במובן שיש בו משהו, שאנשים, שאין את זה באחרים, ושאנשים אחרים היו רוצים את מה שיש בו. למה? ולא יכולים להשיג את זה. בסדר. לא, ייחודי זה שאתה חושב שאף אחד לא יכול להיות כמוך. היא קצינה עוד יותר, אבל לא רק שהם רוצים את זה, הם גם לעולם לא יכולים להשיג את זה, זה בכלל ייחודי. רגע, אז בן אדם ייחודי בינינו יהיה אחד שאני אקנה בו, אם אני מקנה ואז אומר שהיא מיוחדת בעיניי? תלוי, אם את, דוגמה, אם נגיד את מקנה באיזה מישהו, השאלה היא למה את מקנה בה. אם את מקנה בה, כי נגיד היא יותר... לא. מה? גבוהה. יפה, חכמה, מוצלחת. גבוהה נגיד. אז היא לא ייחודית. כי למה? יש את בחורות גבוהות. אבל אם מקנה בא בגלל משהו ספציפי, והקינה הספציפית הזאת כלפיה אין את זה מול אף אחת אחרת, אז באמת היא ייחודית בעינייך. כי יש לה יתרון ספציפי שאומר, יש את זה רק לה ואין את זה לא אף אחד אחר. אז זאת אומרת כדי שאני חושב שמישהו מיוחד אני צריכה לקנה בו? עוד פעם. זאת אומרת שכדי שאני... מה זה מיוחד? מיוחד זה שונה. בסדר, אבל שונה ברמה כזאת שהשינוי שלו לא נמצא באחרים, זה הגדרה של המיוחד. אבל זה לא אחרים לגמרי. מיוחד זה שונה, קודם כל מה זה מיוחד, קודם כל מה הגדרה של המיוחד. מיוחד פירושו שונה, ושהשוני שלו נמצא רק בו, או כמעט רק בו, זה הגדרה של המיוחד. כמעט רק בו, לא רק בו. בסדר, עכשיו כשמישהו אומר אני רוצה להרגיש מיוחד, הוא מתכוון לומר לא רק שאני צריך להיות שונה מאחרים, ושיהיה בשוני שלא נמצא באחרים, גם צריך שהשוני הזה גם יהיה נערץ על ידי אחרים, או שיהיה נערץ בעיניי לפחות. כי כל אחד יש בו איזה משהו שיש את זה רק בו ואין את זה באחרים, אז זה לא מספק. אתה אומר, לא, אני רוצה גם שזה יהיה משהו שאני אחשוב שהוא מאוד טוב, שאני אעריך את עצמי בגללו, בדיוק כמו שדיברנו קודם. אז זה גם בתנאי חיצוני. אמת. הוא לא שאל, תראה, הוא יכל לשאול, הוא יכל להגיד כזה דבר. הוא מכיר מישהו שרוצה להרגיש ייחודי, והוא יכל לשאול עכשיו שתי שאלות. הוא יכל לשאול איך אני גורם לו לאהוב את עצמו גם בלי להרגיש ייחודי, אבל לא שאל את זה, הוא שאל איך אני גורם לו להרגיש ייחודי, זה כיוון אחר של שאלה. השאלה אם היא או הוא מרגישים כבר ייחודיים, או שהוא זה הגורם להם להרגיש ייחודיים. והוא גם רוצה שזה יהיה בגללו, ושזה יהיה רק בגללו. שזה יהיה בגללו ספציפי. רק בגללו, כן, כן. רק שאתה, בגללו? שאותה בחורה תגיד, אם אני רוצה להרגיש ייחודי, הוא הייחודי שיכול לגרום להרגיש ייחודי. אבל זה מתקשר לזה, זה בעצם, אז הבחורה תלויה בזה ש... זה בדיוק מה שהוא מחפש לעשות. הנה, הבנת, זה בדיוק המטרה שלו, יפה, זה בדיוק הדבר שאותו הוא מחפש. מה, לא הצליח עם הנימוסים והנכם? זכותו, זה מה שהוא מחפש. עכשיו, תוך כדי שאני מסביר לו, בעצם גם מבינים איך המוח עובד, כי ככה זה עובד. מסביר, בוא ננסה להבין עוד פעם. טוב, מה אתה הבנת עד כה? שלהרגיש ייחודי זה שיש לי יתרון שאחרים רוצים. מה זה אומר יתרון? לא, עוד פעם, יתרון שיש בך וכמה שיותר רק בך. יתרון שכמה שיותר אנשים רוצים אותו.
עכשיו, זה רצוי שהם גם ירצו אותו באופן ייחודי. זאת אומרת, שהם ירצו אותו יותר משאר הרצונות. כי יכול לתת לך יתרון שמלא אנשים, שהרבה אנשים רוצים אותו, אבל לא הכי רוצים אותו. אוקיי? אז אתה אומר, לא, אני רוצה לחשוב, זאת אומרת, לחשוב שאתה ייחודי במובן, מה שנקרא לחשוב שאתה ייחודי, פירושו, לחשוב שיש בך יתרון מסוים, שיש אותו בך ואך ורק בך, או כמעט אך ורק בך, ושאנשים רוצים את היתרון הזה, או אך ורק את היתרון הזה. ככל שאנשים רוצים רק את היתרון הזה, כך היתרון שלך הופך להיות יותר ייחודי. כי יש אנשים יותר תלות ביתרון היחסי שיש לך, נכון? יפה, זאת אומרת שלגרום למישהו להרגיש ייחודי, אתה בעצם צריך לגרום, אז ככה, יש פה כמה שאלות. קודם כל, איך לגרום למישהו להרגיש ייחודי, ואחר כך איך לגרום לו להרגיש ייחודי, שזה יהיה תלוי בך. לגרום לו להרגיש שיש לו את היתרון שאין לבנות אחרות. שהוא ירגיש, לגרום לבחורה להרגיש שלה יש יתרון מעבר לבחורות אחרות שנמצאות. צריך לזהות משהו שאף אחד לא זיהה אצלה. משהו לראות משהו פנימי אצלה שאף אחד אחר לא ראה ולהרצים אותו. עוד פעם אתם הולכים לאיך. בוא נלך, אנחנו עוד נפנה. אנחנו מנתחים את השאלה, מבינים את השאלה יותר לעומק. חכה, חכה, אנחנו מבינים את השאלה יותר לעומק. אז קודם כל כך הפעם, אתה איתי? תקשיב, לגרום למישהו להרגיש ייחודי פירושו, לגרום לו לחשוב שיש בו יתרון מסוים, שיש אותו רק בו, ושכל האנשים בעולם היו רוצים להיות כאלה. למרות שזה לא בדיוק מדויק, כי זה לא שכל האנשים בעולם רוצים להיות כאלה ורוצים להיות אך ורק כאלה, זה לא מדויק. הכוונה היא שהוא עצמו יחשוב שזה היתרון הכי חשוב בעולם. תמיד הכוונה, ואם תגרום לו לחשוב שכולם רוצים להיות כאלה, זה בכלל יותר טוב. למרות שזה לא מחויב, כי יכול להיות שאם תגרום לו לחשוב שכולם רוצים להיות כאלה, אז הוא ירגיש פחות ייחודי, אומר, אז לא רק אני רוצה את זה. כן, כולם. אוקיי, עכשיו יש פה עוד פעם שתי שאלות. שאלה ראשונה זה איך באופן כללי לגרום למישהו להרגיש ייחודי. שאלה שנייה זה איך אתה יכול לגרום למישהו להרגיש ייחודי, ושזה רק אתה תגרום לו להרגיש את הייחודי הזה. אתה מסכים איתי? מבין את המהלך? מה אתה מבין? כי לכאורה אתה יכול לגרום למישהו להרגיש ייחודי, אני אגיד לך תודה רבה שאמרת לי, וזהו, לא צריך אותך יותר. צריך שכאילו הוא יתמכר אליי דרך זה, כאילו. שאתה המקום היחיד שאתה גרום להרגיש ייחודי. זה כאילו שאתה היה ייחודי שגרום להרגיש ייחודי. ופה זה כבר הופך להיות יותר בעייתי. אז בואו נתחיל לגרום למישהו להרגיש ייחודי באופן כללי. איך לגרום... האחרים, דבר שאחרים רוצים אותו, אחרים זה כאילו אתה, או אחרים זה חיצוני? כן, בצד האמת מה שחשוב זה שאתה תרצה, שאתה תרצה את הייחודיות שבך. אבל מה שבדרך כלל גורם לאנשים לחשוב שהם רוצים משהו, זה אומרים להם אם כולם רוצים את זה. אומר, אם כולם רוצים את זה, אז גם אני רוצה את זה. במקום כולם אני יכול לזוגים. תראה, השאלה היא, אם אתה, השאלה היא, המהות של השאלה זה האם אתה יכול להריץ את עצמך בלי שאחרים יעריצו אותך. אם כן, אז מה אכפת לך מה אחרים חושבים? אם לא, צריך שאחרים יחשבו. יש בן אדם רוצה להיות אלוהים, אוקיי? בן אדם רוצה להיות אלוהים, עכשיו השאלה היא למה? מה המהות שלה להיות אלוהים? האם אתה רוצה להיות במצב שכולם רוצים להיות כמוך, או שאתה רוצה להיות במצב שאתה תרצה להיות מי שאתה? האם זה שכולם רוצים להיות כמוך, זה בעצם רק מפעיל את אני רוצה להיות מי שאני, או שלא, אני רוצה שהם ירצו. בלי קשר למה אני רוצה שגם הם ירצו להיות אני. אבל יכול להיות שאתה רוצה שבלי קשר אליך שהם ירצו להיות אתה, בשביל שאתה תרצה להיות אתה. זה כבר שיחה בפני עצמה. עכשיו, אתה הבנת פה את הבעייתיות עכשיו לגבי ייחודיות, כי אם אתה גם לבן אדם להרגיש ייחודי, השאלה היא, זה מה שאתה מנסה לומר, זה איך אתה אבל יכול ליצור תלות שרק בזכותך הרגיש ייחודי. או שכשהיא איתך היא תרגיש ייחודית. באמת? תסביר אתה פה את העניין. יוצרים את התלות, כאילו מה... לא, אבל לפני כן לא, אבל יש פה סוג של בעייתיות. אוקיי, אז אדם, בוא נתחיל מההתחלה. איך עכשיו לגרום למישהו להרגיש ייחודי? יש פה סוג של סטירה אפילו. נכון, כי אם זה תלוי בך, אז היא גם פחות ייחודית. כי היא פחות יכולה להזדהות עם תחושת הייחודיות שלה, כי זה תלוי בך. כי היא מרגישה ייחודית רק ש... ואם כולם רוצים להיות כמוה, אז למה רק דרכו? כי רק הוא אומר לה את האמת שהם רוצים להיות כמוה, והם מפחדים לדעת שהם רוצים להיות כמוה. זה גם סוג של סתירה. יש פה כמה סתירות. ברגע ש...
בוא נגיד ככה, יש פה דבר מפוחו, כי אם הוא גורם לה להרגיש ייחודית בזכותו, הוא בעצם מצמצם את חוות הייחודיות שלה. כי היא לא יכולה להרגיש ייחודית בלי להיות תלויה בו. אז בעצם גם אם הוא יגרום לה להרגיש ייחודית, הוא בעצם גורם לה להרגיש ייחודית רק בזכותו, אז היא מרגישה פחות ייחודית. כי היא תלויה בו כדי להרגיש ייחודית. מיוחדת, אוקיי. אם היא מבינה את זה. לא, אנחנו מדברים מצד האמת כרגע, מצד האמת. ברור שהיא מבינה, לא, מצד האמת. הוא רק צריך לדעת שמראש הוא לא יגיד כן, אבל לא מצליח לגרום להרגיש מספיק ייחודית, כי אתה תולה את זה בך, אז איך יכולה להרגיש ייחודית, אם רק כשאיתך היא מרגישה את זה, זה לא מרגישה ייחודית. אוקיי, אז בוא נלך עכשיו על הפשוט. בוא נתחיל בזה שאתה רוצה לגרום למישהו להרגיש ייחודי, בלי להיות תלוי בך. בוא נלך קודם כל על המקרה הכללי, על המקרה הפחות מורכב. איך אתה יכול לגרום למישהו להרגיש ייחודי, בלי הרכיב של ואני רוצה שהוא יהיה תלוי בי כדי להרגיש את הייחודי הזה. מה עושים? אומרים לו, אני שונה. אז מה אמרנו, מה זה להרגיש ייחודי? שיש בו יתרונות שאחרים רוצים. זאת אומרת שכדי לגרום למישהו להרגיש ייחודי, אתה צריך למצוא משהו, אתה צריך לשכנע אותו שיש בו יתרון מסוים שיש אותו בו ואך ורק בו, או כמעט אך ורק בו, או יתרון מאוד נדיר, ושהיתרון הזה הוא יתרון מאוד גדול ברמה שהוא עצמו מאוד ירצה את היתרון הזה שיש בו, או ש... או שהוא יחשוב שאחרים רוצים את היתרון הזה שיש בו, ואז הוא ירגיש ייחודי, זה באופן כללי, נכון? לפעמים זה גם שילוב. המיוחד לפעמים זה שילוב של כמה דברים ביחד אצל אותו בן אדם. שיוצר יתרון מסוים, אבל בסוף זה צריך ליצור יתרון ספציפי. זה לא חייב לתכונה אחת, כאילו, זה יכול להיות... זה לא משנה, בסוף צריך להיות יתרון. אז עוד פעם, מה אתה צריך לעשות כדי לגרום למישהו להרגיש ייחודי באופן כללי? להראות לו שיש בו משהו שהאחרים רוצים. למה? איזה תשובות אלה? אין תשובות חלקיות. שיש בו יתרונות. אז קודם כל מספיק יתרון, לא צריך יתרונות. אוקיי, אוקיי, אבל... כשאתה מסתכל על אותו בן אדם בדרך שונה, אבל עכשיו שהוא רואה את הבחורה הזאת בדרך שונה משהו שהוא רואה בחורות אחרות. אנחנו הולכים על הנוסחה, בוא נצמד לנוסחה המקורית. מה שאת אומרת זה כבר מימוש של הנוסחה. בוא נלך קודם כל לנוסחה כנוסחה. כדי לגרום למישהו להרגיש ייחודי, אתה צריך לגרום לאותו אדם לחשוב על יתרון שיש בו, ושהוא יחשוב שיתרון הזה נמצא בו, ואך ורק בו, ושהיתרון הזה הוא יתרון מאוד גדול, שהוא מאוד רוצה את היתרון הזה, או שהוא יחשוב שאחרים מאוד רוצים את היתרון הזה, כדי לגרום לו לרצות מאוד את היתרון הזה בעצמו. וזה יגרום לו להרגיש ייחודי. זה, הבנת אתה? מה הבנת? שלגרום לבן אדם לחשוב שיש בו יתרון, שאחרים מאוד רוצים, תגיד לי, מה, אתה מדלג כל פעם מחדש? אבל זה התשובה, זה... לא, אבל זה לא אחת, אתה מדלג על חלק חשוב בתשובה. עכשיו אני מבין למה נכשלת במבחן. מה אתה מדלג? על איזה חלק? על איזה חלק הוא מדלג? לגרום למה עכשיו שיש בו יתרון ש... לא שאחרים מאוד רוצים. מה קשור אחרים מאוד רוצים? שאין לאחרים. אתה רוצה לגרום להרגיש ייחודי, זה מהות התשובה, שאין לאחרים. הרי הוא לא אכפת לו מה יהיה לו, אכפת לו שלאחרים לא יהיה, מה אתה לא יודע את זה? מה שחשוב זה לא מה יהיה לך, מה שחשוב זה מה יהיה לך שאין לאחרים. זה אותו דבר אבל. אה? זה אותו דבר, כי אם אחרים מאוד רוצים, אז מה עשתה? אני ידעתי שתגיד שזה אותו דבר, ומה האמת שזה אותו דבר. אבל אף על פי כן, תדבר בצורה ישירה, לא בצורה עקיפה. הלאה. תתן את הפורמלי, אל תתן, שלא נבין דבר מתוך דבר. אז שאין לאחרים. או, ואם אין דבר שאין לאחרים, אז אמר שיש הרבה פחות לאחרים. זה שאין לאחרים זה אומר שהם חייבים לרצות את זה כי אין להם את זה? לא. אז החלק השני, שזה גם יהיה יתרון כזה שלא רק שיש אותו לך ואין אותו לאחרים, אלא שגם אחרים מאוד רוצים אותו. זה כבר העוצמה יותר חזקה. קודם כל הראשון זה שאין אותו לאחרים. אתה צריך למצוא, אתה צריך, זאת אומרת שאתה צריך להסתכל על ה... תן דוגמה, למי אתה רוצה לגמור נגיד אביש ייחודי? נגיד? עובד, אוקיי. אז מה אתה עושה שלב ראשון? מוצא בו יתרונות שאין לאחרים, או גורם לו לחשוב שיש לו יתרונות שאין לאחרים ואחרים מאוד רוצים. דבר ראשון, אתה עובר, איזה יתרונות יש בו? אז בוא נלך על התהליך.
עכשיו צריך לבנות תוכנת מחשב שגורם לאדם עכשיו להיות ייחודי. שלב א', עבור, תאתר את רשימת היתרונות שלו. אוקיי. שלב שני, מתוך רשימת היתרונות הזאת, תדרג אותם לפי יתרונות נפוצים יותר ויתרונות נפוצים פחות. נכון? ותמצא את היתרונות. עכשיו, ליד כל יתרון, כמה שכתוב שהוא נפוץ, גם תרשום כמה הוא חשוב, מה החשיבות, כיצד אתה חושב שהוא חושב שהיתרון הזה חשוב, ואז אתה עושה שקלול, ככל שהיתרון הזה פחות נפוץ, והוא יותר חושב שהיתרון הזה חשוב, ככה ממילא, אם תזכיר לו שיש לו את היתרון הזה, הוא ירגיש יותר ייחודי. שלב ראשון, חפש איזה יתרונות יש בו. שלב שני, חפש איזה דברים יש בו באופן יחסי יותר מאחרים, ואיזה דברים מתוך היתרונות אתה חושב שהוא חושב שהם חשובים יותר. לא מה אתה חושב שחשוב יותר, מה אתה חושב שהוא חושב שחשוב יותר. ואז בעצם מצאת מקבץ של יתרונות, שאם תגיד לו, אתה יודע, אתה בן אדם מאוד ייחודי, תראה שבאחד היתרונות האלה, נגיד. למה? כי אתה בעצם אומר לו יתרונות מסוימים שיש אותם בו ובו יותר מאחרים, פלוס שהוא חושב שהיתרונות האלה מאוד חשובים. שהוא חושב שזה באמת, וואלה, זה באמת יתרונות. את הבנת? מה הבנת? את רוצה לגרום לבעלך להרגיש ייחודי. מה עושים? שלב ראשון. איזה יתרונות? כל היתרונות שיש. כל היתרונות, זה שהוא ככה, כל זה יתרונות. הלאה, שלב שני. לראות איזה יתרון שלא נפוץ כל כך. יפה, לבדוק איזה יתרונות, לדרג אותם לפי מה נפוץ ומה לא נפוץ, יפה, ולדרג אותם בעוד דירוג, לא רק לפי הדירוג של הנפוץ לא נפוץ, לדרג, לעשות, אם אני אחדד את זה יותר, שזה יהיה מדויק, אנחנו צריכים לסוף של התוכנה שתעשה את זה, אז עובד ככה, שלב ראשון, תאתר את היתרונות. עכשיו אתה צריך למיין את זה בשתי רשימות. רשימה אחת לפי רמת הפופולריות, כמה זה נפוץ, אבל רשימה שנייה לפי כמה אתה חושב שהוא חושב שזה חשוב, ואז אתה צריך להכפיל את זה, אתה צריך לראות, אוקיי, כמה זה לא נפוץ, כאילו עכשיו, ככל שזה פחות נפוץ, ככה זה ציון יותר גבוה, ככל ש... נגיד, כמה זה לא נפוץ מ-1 עד 100, וכמה הוא חושב שזה מאוד חשוב מ-1 עד 100, ולהכפיל, ומה שיצא בסוף הכי גבוה, זה מה שיגרום לו להרגיש הכי הרבה ייחודי. כי באופן יחסי, מה שאני בעצם בא לומר, שיכול להיות מצב שדווקא אתה תמצא בבן אדם משהו שזה, נגיד, מאוד, שזה לא נפוץ בכלל, והוא לא הרגיש ייחודי בגלל זה, כי הוא לא כל כך מעריך את התכונה הזאת. ולכן אתה דווקא צריך למצוא משהו שהוא אולי אפילו טיפה יותר נפוץ, אבל שהוא מרגיש שזה מאוד מיוחד, ואז יגרום לו להרגיש יותר ייחודי. זה לא בהכרח הדבר שהכי פחות נפוץ. זה בהכרח הדבר שהוא גם יהיה את החישוב של הנפוץ, אלא גם את החישוב של כמה הוא חושב שזה טוב. יכול להיות שאולי לפנות ליתרון, לייחודיות הזאת, מצאתי ייחודיות, יתרון, מצאתי שזה לא נפוץ ומצאתי את החשיבות, ואולי לפנות דווקא ליתרון שיש לו והוא לא מעריך אצל עצמו, ואתה תעצים לו את זה, ואז הוא באמת הרגיש מיוחד. כי הוא לא מכיל את זה שבאמת יש לו את זה. זאת אומרת, יש, זה קיים. עברנו את השלבים, אני ראיתי את השלבים, את הדברים האלה אצלו, אני אעצים לו אותם, ואז הוא ירגיש ייחודי, הוא לא יודע שיש לו את זה. היא נותנת זווית אחרת. מה היא אומרת? היא אומרת שאתה גם יכול לבנות ייחודיות אצל מישהו על ידי שאתה יכול למצוא, יכול להיות בן אדם שלא רואה שיש בו יתרון מסוים, וגם אם הוא היה רואה את זה, אולי יכול להיות שזה יתרון, ואתה יכול גם לגרום לו לראות שיש בו את היתרון, וגם לגרום לו לראות את זה כיתרון. אמת, ברמת העיקרון זה נכון. אבל זה דרך איך להוביל לתוצאה שאחריה, שבסופו של דבר הוא בעצם ראה שיש משהו שיש לו ושאין לאחרים ושהוא חושב שזה מאוד חשוב. גם אתה במחירות שלך לצורך העניין, אם אתה רוצה לגרום למישהו להרגיש ייחודי שאתה מוכר לו איזה משהו, גם חלק מהשיטה שלך זה גרום לי שיש את זה רק פה, רק אצלנו, ואין את זה לאחרים וכל מיני כאלה. אוקיי, עכשיו השאלה נהיית יותר מתוחכמת, אז קודם כל רק בוא נחדד את מה שהיא הוסיפה, זה בצדק, היא אמרה לפעמים אתה יכול ליצור את הייחודיות, אתה יכול להמציא אצלו איזה יתרון וליצור את זה כיתרון עבורו, זאת אומרת תגרום לו לחשוב שזה יתרון. אוקיי? עכשיו, או שזה יתרון מאוד גדול, שהוא כולם רוצים להיות כאלה ולא יודעים שהם רוצים להיות כאלה, משהו. עכשיו השאלה נשאלתי... אתה יכול לגרום לו לחשוב שזה יתרון, אלא אם כן הוא מלכתחילה חושב שזה יתרון. למה את מתחילה במשפטים ואתה לא יכול? כי אני לא יכול,
לא אתה. לא, לא, בעלי לא יכולה. אני חושבת... אני לא דעתך. שאם הבן אדם הוא שמוכה, לא חושב שמלכתחילה יש לזה איזה יתרון, בתכונה שאתה מנסה להעניק לו במיוחדות, הוא לא יראה את זה כמיוחדות. אבל זה העניין של העצמה. עכשיו, רגע, רגע, שנייה. העניין של העצמה להצלים עם בן אדם שלא... עכשיו, מה האמת? מה האמת? שבתת מודע, כל אחד רואה יתרונות בכל דבר. גם השטן, אתה יכול להגיד לו, יש בך יתרון. יש נגיד הסרט הדיקטטור, אתה מכיר את הסרט? מישהו לא ראה? אתה ראית? לא משנה, בכל מקרה הוא ניסה להתאבד כי כולם שנאו אותו, ואז מישהו אומר, רגע, אבל אתה ייחודי, אתה הדיקטטור האחרון. כאילו, איך אתה, אתה... לא, אני ייחודי להיות הדיקטטור האחרון, זה גם ייחודי. הוא אומר, אני דיקטטור האחרון, אני אעשה תפקידי ב... באמונה. כאילו, הוא גם השטן. אתה אומר, וואלה, אבל אתה השטן, אין הרבה כמוך, אתה היחיד. אוקיי, אז תקשיב, בתת מודע, כל בן אדם חושב שהכל זה יתרונות וחסרונות. אין בעולם דבר שבתת מודע אתה לא חושב שהוא יתרון או חסרון. עכשיו אתה רק מפעיל אצלו את המנגנונים שגורמים לו לחשוב שזה יתרון או חסרון. זה הסיפור. אוקיי, איפה נכנסת פה עכשיו המורכבות? איפה פה המורכבות? ואיך עכשיו מתחילים לדרג את כל היתרונות? לא, זה לא... לא, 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 אוקיי, אוקיי, סליחה, סליחה. עושים את זה בפועל. לא, רגע, רגע, רגע. שהוא יחשוב שאתה גורם לו להיות מיוחד. איך אתה גורם מרגיש ייחודי לידך? צריך שתחושת הייחודיות תלווה ממך. איך עושים את זה בפועל? אחרי זה נסביר עוד פעם מההתחלה. קודם כל, איך אתה גורם למישהו לחשוב שתחושת הייחודיות הוא ירגיש לידך. שתחושת ייחודיות, שאתה תהיה ייחודי בזה שאתה גורם לו להרגיש ייחודי. נגיד שתבוא לעובד שלך, אתה תגיד לו, תקשיב, אתה יודע, אני מאוד מעריך אותך, יש בך תכונות וכאלה וכאלה, אתה מאוד ייחודי. תגיד לך נכון, תודה רבה שאמרת, אני מתפטר שם משלמים לי יותר. וואלה, נכון, אני ייחודי, יש לי יכולת מסוימת, אז למה לי לעבוד אצלך? אני יכול לעבוד במקום אחר, שם אולי יעריך אותי יותר. לא, אז אתה רוצה להגיד לו, לא, אבל שם לא יעריך אותי. אז הוא יגיד, כן, אז אם שם לא יעריך אותי, למה אני צריך כל כך להעריך את עצמי? לא, כי אני מעריך אותך. בגלל שפה איזה... אז תראו. כן, אז תראה, אז קודם כל ככה. בעיקרון, לגרום למישהו להרגיש ייחודי זה דבר אחד, ולגרום לך, באופן בלעדי, לגרום להרגיש ייחודי, זה בעצם מצמצם את כמות האפשרות שלך לגרום להרגיש ייחודי. מצמצם למה? יש לנו פחות אופציות, כי אתה צריך משהו שגם רק אתה תגרום להרגיש ייחודי. זאת אומרת ש... אז לאיפה זה בעצם מוביל אותנו בחשיבה? זה מוביל אותנו למשהו, וזה קשור יותר למה שהיא אמרה, זה מוביל אותנו לחשיבה כזאת, שבעצם צריך למצוא ערך מסוים שרק בסביבה שלך הערך הזה יופעל. לדוגמה, נגיד שיש בן אדם שהוא, נגיד, קודם כל אין בעולם הרבה אנשים ייחודיים. באופן כללי, במה אתה כבר יכול להיות ייחודי? תמיד יש עוד מישהו כמוך. אבל בוא נגיד תכונה ייחודית טובה של בן אדם, תן דוגמה. טוב לב. בוא נגיד הפוך. אוקיי, כי טוב לב יש הרבה אנשים טובה להם, בסדר? באופן יחסי. בוא נגיד רוע. יאללה, רוע. רוע? בוא נלך על רוע. לכל בן אדם יש רוע טוב לב הרבה יותר קשה. לא, אבל החוכמה לא, תקשיבי, תקשיבי. להגיד למישהו איזה טוב לב יש לך, זה הוא ירגיש מאוד ייחודי, ולהגיד לו אתה יותר טוב לב מהרבה אנשים שאני מכירה, אתה טוב לב זה. הוא יגיד, וואי, אני מאוד ייחודי, אבל אז למה הוא צריך אותך? כל האנשים בעולם אומרים לו את זה, למה דווקא את? יואו, איזה רע אתה. אה? אני אגיד לו, יואו, איזה רע. לא, לא, שנייה, שנייה, שנייה. ריכוז, ריכוז, ריכוז. אם נגיד את מחמיאה למישהו על זה שהוא טוב לב, זה יגרום לו להרגיש מאוד ייחודי, הוא יגיד, וואו, כן, באמת, אני ייחודי, אני יותר טוב לב מכולם, נגיד. אבל הוא לא צריך אותך בשביל זה. למרות שיכול להיות שאת תביא אותו למצב שרק את מזהה את טוב הלב שלו, נגיד. אבל באופן יחסי, טוב לב לא כל כך קשה לזהות. מלא אנשים יחמיאו לך שיש לו טוב לב. אבל בוא נלך בהפוך על הפוך. אם נגיד יש מישהו רע, רע, ואתה תמצא את מה טוב איזה שהוא רע, השאלה מה המטרה שלך, לגרום לו להרגיש ייחודי, או לגרום לו שהוא ירגיש ייחודי דווקא לידך. אז מה אתה עושה? עכשיו אם המטרה שלך לגרום לו להרגיש ייחודי, תמצא איזה תכונות טובות, תגיד לו זה הרשימת התכונות הטובות, תסתכל בבוקר, תרגיש את האלוהים ותמחל לעצמך כפיים, בסדר? עכשיו, אם לא תאמין לעצמך, אתה לא בעיה. עכשיו, רואים אם עשך מעצמך, אתה גם בא. עכשיו, אבל אם אתה רוצה לגרום לו להרגיש ייחודי לידך, יש פה חשיבה הפוכה, אתה יכול למצוא בו חסרונות דווקא, דברים שהוא חושב שהם חיסרון בעיניו, ולמצוא את היתרון שבהם,
לנסות להסביר לו שזה בכלל יתרון ולא חיסרון, ואת זה הוא יכול לקבל רק איתך. אז אתה היחיד שמבין אותו. ואז אתה היחיד שמבין אותו, אתה היחיד שבאמת מבין למה הוא כזה. ואז הוא מרגיש מיוחד לידך, כי רק אתה מבין. כן. זאת אומרת, ואם אנחנו רוצים לעשות את זה יותר מתוחכם, קח איזו תכונה רעה דומיננטית, תכונה רעה ייחודית אצל הבן אדם, איזו תכונה נגיד רעה ייחודית יכולה להיות אצל בן אדם, נגיד רוע לב, בסדר? בוא תמצא לי מה טוב ברוע לב. סתם, בוא נקצין, תמצא לי מה טוב ברוע לב, כי רוע לב פירושו שאתה... שם גבולות. לא, רוע לב זה מעבר. שם גבולות. בסדר, זה חלש. זה משהו חזק. רוע לב שאתה מזיק לאנשים אחרים. לא, מה טוב ורוע לב? לא נכנע לרצונות של אחרים. מה אנחנו מחפשים? אנחנו מחפשים לגרום למישהו להרגיש טוב ויש לו רע לב. זה עוזר לאויבים שלו. מה שטוב ברוע לב זה שבעצם זה שהוא רע, אז הוא יכול לעשות את ההבדלה בין רע לטוב, כי הוא יודע כבר מה זה רע. ואז הוא יכול לצאת מתוך הרע ולתרוץ החוצה. לא, את אומרת לא, את אומרת, מה זה טוב? זה שאתה רע לב זה טוב, שאם אם לך תהיה טוב לב, זה יוכל להיות שמח יותר. לא, לא התכוונתי בזה. איך את לוקחת מישהו שהוא רע לב, שהוא מתנהג לאנשים גועל בזה, ואת גורמת לו לראות את הייחודיות שבו לטובה בזה שהוא רע לב. שהוא אמיתי. נכון, נגיד שהוא אמיתי. לא, אבל זה גם טוב לב, כאילו, אבל למה דווקא רע לב? טוב לב, אתה מחניף, מה חושבים? למה בן אדם רע לב? אוקיי, אז עכשיו אני אלמד אתכם עוד שיטה. איך מוצאים, איך גורמים למישהו, איך לוקחים תכונה רעה והופכים אותה לטובה? באופן כללי, איך לוקחים תכונה רעה והופכים אותה לטובה? או איך לוקחים רע והופכים אותה לטוב? מי אמר שזה רע? לא, זה נכון, אבל איך, ואם אני רוצה להפוך את זה לטוב? דוגמה, מישהו עכשיו ביצע פשע, ואתה רוצה לגרום לו להרגיש טוב עם הפשע שהוא ביצע. איך עושים את זה? אז הוא הולך ועושה שירות בחוץ, הוא עוזר לחברה. הרס את החברה, השמיד את החברה. בגם בחברה, איך את עכשיו גורם... שיעשה ההפך. אין ההפך, אצלך את רוצה להחזיר את האנשים בתשובה, אנחנו רוצים, אנחנו רוצים כרגע, כשהוא פושע, למחוא לו כפיים ושהוא ירגיש טוב מעצם זה שהוא היה פושע. מעצם זה שהוא היה פושע? הלכת אחרי ליבך, עשית מה שנראה לך נכון. אוקיי, מה הנוסחה להפוך רע לטוב? איך אתה לוקח דבר רע והופך אותו לטוב? נגיד שיש חיסרון במוצר, איך אתה גורם ללקוח להבין שהחיסרון הזה הוא בכלל טוב? אז מה עושים? לגבי חיסרון מוצר זה חלק מהתשובה, שם זה קצת יותר מורכב, ושם זה חיסרון מחויב, אפשרי, אבל תסתכלו ככה, תראו. אתה נגיד רואה בן אדם, בוא לא נדבר על עובד, כי יכול להיות דרך אגב בעובד נגיד, שדווקא תכונות הרעות שלו אתה לא אוהב אותן. אז אם תגרום לו להרגיש ייחודי בגלל התכונות הרעות שלו, זה דווקא ישמש לרעתך. תבין את הכוונה? מה הבנת? שזה לא טוב לו להרגיש טוב עם התכונות שאני חושב שהן רעות. יכול להיות מצב שאם אתה תיקח תכונות רעות של בן אדם ותגרום לו להרגיש שהוא ייחודי בגללם, תכף נסביר איך, מצד אחד הוא מאוד אוהב אותך, אבל מצד שני הוא ימשיך לעבוד לא טוב. למה? זה לא שווה ערך. לא, אני אתן לך דוגמה, נגיד שהוא יפרגן לעובד שלו על זה שהעובד שלו עצלן. נגיד שהוא עצלן, נגיד לו וואלה אתה עצלן, ואני מעריך את זה שאתה עצלן. ונניח שהוא יפרגן לו שהוא רע לב וישים אותו מחסניים. לא, אני את ה... כן, בת חדורת קרב. זה עוד יוגיות? כמו שדיברת על... זה בגלל שזה... כשדיברת על מכשיר סלולר, לדוגמה. שנייה, אני איתה. בסדר. הכל טוב, הלאה. בוא ננסה למצוא מה טוב בהתנגרות שלה. בהתנגרות. שהיא נותנת לי זמן לחשוב, למשל. טוב, עוד פעם. מה אני ניסיתי להבהיר לו? עוד פעם, אם אתה רוצה להתיידד על בן אדם, ושהבן אדם יאהב אותך, אפילו שם, ואתה תמצא את התכונות הרעות שבו, ותחמיל על התכונות הרעות שבו, יכול להיות שהוא ירגיש מאוד ייחודי מהתכונות הרעות שלו, אבל יכול להיות שתכונות הרעות שלו בסוף יתבטאו עליך. אתה צריך למצוא תכונה רעה שלו, שלא מאיימת עליך. ולחמיל על תכונה רעה שלא מאיימת עליך. וחידדתי את הדבר. עכשיו, איך לוקחים תכונה רעה והופכים אותה לטובה? תשובה, שואלים למה היא ככה, ומנסים למצוא תשובה, ומחפשים, אוקיי, נגיד שהוא רע לב, שואלים, למה הוא רע לב? ואז יכולות להיות מספר תשובות לשאלה למה הוא רע לב. כגון, כי לא חינכו אותו, כי הייתה לילדות קשה, כי משהו, וזה תשובות לא טובות. כי דרך זה אתה לא יכול להפוך את הרע שלו לטוב. למה? כי זה סיבות שהן לא מחייבות.
זאת אומרת, אם אתה אומר למה הוא רע לב, כי הייתה לו ילדות קשה, בעצם מה אמרת? שאם הוא לא היה רע לב, לא קורה שום נזק. אתה צריך למצוא תשובות, איזה דברים טובים, למה הוא רע לב, במובן של איזה דברים טובים יוצאים מזה שהוא רע לב, ושלא היו יכולים הדברים האלה להתמלות אלמלא הוא היה רע לב. כשאתה, יש לך חיסרון במוצר שלך, ואתה רוצה להפוך את החיסרון הזה ליתרון, ונגיד לדוגמה, נגיד שהבטריה מחזיקה פחות זמן. נגיד, נניח. בטריה של הפלאפון, מוכר פלאפון, בטריה מחזיקה פחות זמן. עכשיו, איך הוא הופך את זה שהמטריה מחזיקה פחות זמן ליתרון? אולי הסוללה יותר קלה, ואז אתה שאלה... רגע, בדיוק, אבל בוא נחדד. למה היא באמת מחזיקה פחות זמן? כי הם השקיעו פחות בפיתוח. אבל אם נגיד השקיעו פחות בפיתוח, אז איך הופך את זה ליתרון? זה יתרון לא מחויב. אתה צריך למצוא איזה דבר טוב, אפשרי, רק בזכות שהבטריה הגיעה למצב כזה. נגיד, אמרנו שיותר דקה, נגיד. אז אתה אומר, הבטריה הזאת היא מספיקה זמן והיא מאוד קלה, נגיד. משהו כזה. זאת אומרת, אתה צריך למצוא איזה יתרון יחסי יש בגלל החיסרון שלו, יתרון שלא היה יכול להתמלא אלמלא החיסרון. וזה העניין של הסתכלות וגישה חיובית בחיים, מתוך הרעל, להשליך מה יכול להיות טוב בזה. מה טוב בזה? נהגת ברכב, נתקעת בגשם, הרכב, המצבר הלך. למצוא את הטוב בזה. הסוללה מחזיקה פחות זמן. רע, אבל מצד שני, יש את הטוב, היא יותר קלה, עלה לי פחות כסף, יותר קל לי להחזיק אותה בתיק. לקחת מתוך השלילי את הגישה החיובית שיכולה לצאת מתוך הרע הזה, בעצם. ככה זה מוודא שאתה עושה רק שיחות חשובות? מה זה? אם יש פחות בטריה, אתה עושה רק שיחות חשובות. אתה יכול למצוא שוב את הרע, נכון? אבל חבל, למה לבזבז את האנרגיה להתרכז ברע? יש בן אדם רע מולך? תנסה למצוא את הטוב דרך הרע שיש בו, כמו למה שאתה שואל אותנו. כמו עם הסוללה, תנסה למצוא את הטוב שיש בסוללה הזאת שמחזיקה פחות זמן. עכשיו, מה המהות של הדבר? המהות של הדבר היא כזאת, תיקח דבר רע בבן אדם, שנראה כרע בבן אדם, ותשאל את עצמך למה הוא כזה, אבל בנחדד בלמה, לא למה הוא כזה כי הייתה לילדות קשה, לא למה הוא כזה במובן של איזה דברים טובים יוצאים מזה שהוא כזה, איזה דברים טובים לא. או לסביבתו יוצאים מזה שהוא כזה, או לך אפילו. יוצאים מזה שהוא כזה, ושאלמלא היה בו את החיסרון שלו, לא היה יוצא את הדברים הטובים האלה, אוקיי? ואז בעצם אם אתה מכניס לו למוח שאתה רואה את זה כיתרון, אז בעצם הוא הפך להיות ייחודי בזכותך, כי רק אתה רואה את היתרון הזה שבו. יש עוד שוטרים. אבל, יש עוד שוטרים בגללו, כאילו, משטרה. לא, אבל רגע, אני רוצה להדגיש פה עוד דבר, שיכול להיות מצב שהוא שונא את החיסרון הזה שבו, אם אתה לא תצליח לשכנע אותו שזה טוב בכלל החיסרון הזה, יכול להיות שהוא אהב אותך פחות. כי תגיד מה, אתה בכלל ראית את החיסרון הזה? חשבתי שאתה לא רואה אותו. יש בן אדם שהוא מאוד שונא חיסרון מסוים בתוכו. עכשיו, אם אתה תצליח את מה שהוא הכי שונא אצלו, לגרום לו לאהוב אצל עצמו, אז הוא יאהב אותך הכי בעולם. אם אתה תיקח את הבן אדם, תבדוק מה הוא הכי לא אוהב אצלו, בעצם מה הוא הכי לא אוהב אצל עצמו, את התכונה הזאת, איך אני גורם לו לאהוב אצל עצמו את התכונה הזאת. ואז בעצם גרמת לו להיות ייחודי, באופן יחסי, כי הוא בעצם מתחיל לראות את הטוב שבתכונה הרעה שלו, והוא באופן ייחודי, ובאופן יחסי הוא ייחודי, כי אין גם הרבה אנשים נגיד עם התכונה הרעה. נגיד, זו תכונה הרעה שהיא לא נפוצה הרבה, והוא גם ייחודי רק לידך, או הוא מרגיש טוב רק לידך, כי רק אתה רואה את הטוב שבו. אבל מצד שני, יכול להיות שהוא מאוד שונא את התכונה הזאת, ואז הוא דווקא, זה יכול אפילו לעמוד לך לרועץ אם אתה תדבר איתו על התכונה הזאת, כי יכול להיות שכל פעם שהוא ייזכר בתכונה הזאת, הוא גם מרגיש רע, ואז דווקא לידך הוא מרגיש יותר רע. כאילו, כי אני אגיד, רגע, אבל לא מסתכל על התכונה הזאת, אבל מצד שני אגיד, כן, אבל אני מסתכל על זה לטובה. זה כמו עם ילדים. דוגמה הכי פשוטה, שילד שלא מצליח בלימודים, אז זה לא הולך לו במקצועות השונים, אבל הוא יודע לצייר מאוד יפה. אז במקום להתייחס לשלילי, הוא לא מצליח במבחן, הוא לא הולך לפי הנורמה, אבל הוא מצייר ציורים מאוד יפה בזמן השיעור, הוא פשוט הופך להיות צייר. זאת אומרת, במקום לקחת את כל ההיבטים השליליים, אפשר תמיד לצמוח מהשליל לכיוון הטוב. אבל מה את אומרת? את אומרת, מה טוב בזה שהוא צייר בשיעור? כי אולי יצא ממנו צייר. וזה משהו שיעשה לו טוב, אולי... אבל בוא נגיד שהוא לא צייר בשיעור, בוא נגיד שכל השיעור הפריע למורה.
מה טוב בזה? אולי אחרי זה הוא יצא להפסקה ושחק כדורגל, אולי יהיה מאוד טוב בספורט. אבל את מחפשת דברים, אבל את מחפשת דברים טובים אחרים. מה טוב בעצם זה שהוא יפריע למורה בכיתה? זה שהוא יפריע למורה בכיתה? כן, למה זה עצמו טוב? אם הוא יפריע למורה, אולי משהו נקטע בשיעור הזה, ופתאום היא התקדמה למשהו אחר. הפריע לה, הרסת השיעור, אין לו היה שיעור באותו. אז לא היה שיעור. למה זה טוב? מה טוב בזה? למה זה טוב בשביל הילד? כן, איך את גורמת לילד להרגיש טוב עם עצמו על זה שהוא מפריע למורה בשיעורים? להגיד לו שהוא התבטא. נכון, הוא ביטא את עצמו, הוא לא נשאר סגור. להגיד לו שעכשיו הוא יקבל מרשם לריטלין. הוא יצא מתוך הקונכייה שלו והוא הראה לו את הביטחון לעמוד וכן להגיד מה שהוא חושב או להפריע בשיעור, למרות שזה אולי לא היה בדרך הנורמה והמסגרת, אבל הוא בכל זאת עמד, התייצא.